הוא אף פעם לא הרים על היד. הוא אומר שאני לא יודעת לנהל כסף, אז הוא עושה את זה בשבילי. הוא תמיד יודע איפה אני, גם כשאני לא מספרת לו. הוא מוחק לי חברים מהפייסבוק. אולי זה באמת מגיע לי? אלימות במשפחה היא לא תמיד חבלה פיזית. לפעמים זו מילה קטנה, משפט קשה, פחד שאין לו מילים. פיתחנו כלי חדש, דיסקרטי, רגיש, מבוסס בינה מלאכותית, שנמצא שם בשבילך. הוא לא שופט, הוא לא חושף, הוא לא מחליט בשבילך. הוא מקשיב, שואל, מכוון, להבנה ולעזרה. המערכת שלנו יודעת לזהות את מרבית סוגי האלימות, ובעיקר את המקומות האפורים שאי אפשר להסביר במילים. הכלי לא רק מזהה, הוא גם מחבר למידע, טיפול ותמיכה ראשונית שיכולה להציל חיים. היא יכולה לפגוש אותו בכל מקום, באתר ייעודי, תוסף דיסקרטי באתרים אחרים, בלי תיעוד, בלי הורדה, בלי סימנים, עם כבוד מלא לפרטיות. בחברות IT המובילות בישראל. כחברה מובילה, החלטנו לקחת את אחד מהפתרונות המתקדמים שמיושם עבור הלקוחות שלנו, ולרתום אותו למען מטרה חשובה כמו מניעת אלימות במשפחה. זיהינו שאחד האתגרים המשמעותיים הוא איתור אוכלוסיית הנשים שנמצאות במעגל האלימות, לעתים מבלי שהן מבינות שהן נמצאות במצב עם פוטנציאל מסוכנות עבורן, או שהן מתקשות לתקשר את מצבן. הפתרון שלנו הוא עוזרת וירטואלית מבוססת בינה מלאכותית, שמנהלת שיחה בגובה העיניים עם המשתמשות, ועוזרת להם להבין אם הן נמצאות במצב סיכון, ובמידה וכן מה עליהן לעשות. חשוב לנו לייצר סביבה של אמון ותחושת חוסר שיפוטיות של המשתמשות. לצורך כך עשינו שימוש במודלי שפה של בינה מלאכותית, המאפשרים לנו לשמור על שפה אנושית מצד אחד, ומצד שני לבצע איסוף נתונים וניתוח מאחורי הקלעים של רמת המסוכנות לפי התשובות של המשתמשות. המערכת דיסקרטית, אינה שומרת מידע, בעלת עיצוב מינימליסטי, ואפשר להתאים אותה בקלות לשפות רבות בגלל המינימליות שלה והשימוש במודל בינה מלאכותית. המטרה העליונה שלנו היא לסייע לעוד ועוד נשים להבין שהן בפוטנציאל לסיכון ולהגביר מוטיבציה לפנות לעזרה. You know, הדרך שלך לדעת.